רעידות אדמה, צונאמי, שרפות וטורנדו הם חלק ממשהו שנקרא אסונות טבע. אלה דברים שהורגים בני אדם וקורים בגלל הטבע עצמו ולא בגלל בני אדם או חיות. לפעמים זה מגיע במפתיע ויש פעמים שהם קובעים מתי הם באים, אבל בשני המקרים מאוד קשה להסריט אותם. אז ברוכים הבאים לטופ 10, והיום אנחנו נראה לכם את 10 האסונות הטבע שנתפסו במצלמה. בואו נתחיל. במקום העשירים, הטורנדו הגדול של מיאמי. נראה כי טורנדו אוהב שטחים פתוחים לרווחה, אבל במאי 1997, טורנדו בשם ה-F1 התחיל לצעוד אישר למיאמי. הטורנדו נכנס לתוך מרכז העיר ועבר על ספינה והרס מכונית. למזל המרב של האנשים, הטורנדו היה על האדמה למשך חצי דקה, והנזק היה קטן, אבל התמונות של הטורנדו שנראו כאילו נלקחו מסוף העולם. בתמונות אפשר לראות אותו מתנסה בין גורדי שחקים. המרחק הזה תפס כותרות בינלאומיות. כמובן, טורנדו למעשה בדרך כלל עובר על שטחים חקלאיים, אבל שיש פחות אזורים כפריים בעולם אשר אזורים עירוניים, זה מה שקורה. הצילומים של הטורנדו מיאמי הגדול היו התזכורת הדרמטית שאפילו סופות טורנדו מבקרות לעתים בעיר הגדולה. אבל לאחר כמה דקות כשצופים מזועזעים צפו וצילמו, נער הבוץ השחור הכריע את הערוץ והשתולל בעיירה. מעל כבישים ולמכוניות ולבתים, האסון הגיע לאחר גשמים עזים מסערה פתאומית, שגרמה לנער גבוה יותר במעלה הר לפרוץ את גדותיו. למזל המרב של התושבים שם לא דווח על נפגעים אלא על בלגן רב. במקום השמיני, התפרצות הרונטק. כשאנחנו חושבים על הרי געש, אנחנו חושבים על אש וגופרית, נערות וגשם של אבא, בקיצור גיהנום חם מלמעלה. זרימות אבק שנוצר מהר, לעומת זאת שהם זרימי גז ופסולת רעילה. הן לעתים קרובות קטלניות יותר ממה שאנחנו יכולים לחשוב. המהירות הממוצעת של האבק יכולה להגיע ל-62 מייל לשעה, ולעיתים עד 7 פעמים מהר יותר מכך. בספטמבר 2014, כשהמטיילים טילו במעלה ההר אנטאקה ביוהונגשו היפני, התפוצץ לפתע ענן של עדים ואפר מהפסגה והתגלגל על פני השמיים. הזרימה המאומה נלכדה על ידי הצוות יהודי, 63 אנשים מתו באותו יום נורא. המטייל הזה כאן היה אחד ברי המזל שהצליח לשרוד. במקום השביעי, רעידת האדמה במשחק הבייסבול. ביום שלישי אחר הצהריים, 17 באוקטובר 1989, המתינו אלפי אוהדי בייסבול בנשימה עצורה בפארק הנרות של סן פרנסיסקו, המשחק השלישי של סדרת העולם. בעוד שאחרים צפו מהבית בטלוויזיה, ומה שהם קיבלו היה משהו אחר ובכלל לא מצופה. זה השידור החי הראשון של רעידת האדמה הגדולה בטלוויזיה הלאומית. רעידת האדמה הייתה מאוד קצרה, אבל חזקה בסדר גודל של 6.9 בסולם ריכטר. סולם שמודד את החוזק של רעידות האדמה, וזה מה שגורם לתוהו ובוהו, והותיר 63 הרוגים ואלפי פצועים. מצלמת האבטחה ומצלמת הוידאו קלטו את הרגע הזה, וכולם שם הבינו שיש רעידה והם צריכים לרוץ. במקום השישי, המטאורית של רוסיה. אסון מהחלל הוא כנראה אסון האחרון שאתם תצפו לו. בשנת 1908, סלע קטן הגיע מהחלל ופגע בנהר טונגוסקה ברוסיה. בגלל הפיצוץ הגדול הזה, 770 קילומטרים הפכו מיער עם עצים וחיים לפשוט שטח שטוח וישר. לאחרונה, ב-15 בפברואר 2013, פגע שוב סלע מהחלל על רוסיה. הפעם, מעל מחוז צ'ליאבנקס באזור אורל, אזור של רכס הרים שנמצא ברוסיה. מצלמות שמסביב תפסו אור לבן צורב שנגרר מהשמיים. לפני שהוא התפוצץ באוויר, הוא ניפץ חלונות ופצע לפחות 1,500 בני אדם. במקום החמישי, הצונאמי ההודי. אתם יודעים מה זה צונאמי, נכון? צונאמי זה גל עצום שנוצר עקב רעידת אדמה בתוך האוקיינוס. בשנת 2004, האוקיינוס ההודי גרם הרס רב לאורך קווי החוף של 14 מדינות. זה אחד מאסונות הטבע הקשים ביותר בהיסטוריה המתועדת, עם מספר הרוגים מחריד של 230 אלף. הצונאמי פגע בחלקים מאינדונזיה, תאילנד, אבל לאחר שעה הגיע צונאמי מסיבי בגובה של 100 מטר. בחלק מהחופים והגלים הראשונים נראו טיפה גדולים, אבל ככל שעבר יותר זמן ככה הגלים הציפו יותר בתים, בתי מלון ורחובות. הקלטות הביתיות שראו לעולם איך אנשים רוכבים על גלי פסולת, רוצפים בערים שלמות שפשוט טבעו. במקום הרביעי, השריפות של קליפורניה. במחצית השנייה של שנת 2017 השתוללו שריפות, השריפה הקשה ביותר שהייתה בקליפורניה. השריפות הרסו כמעט 10,000 מבנים ולקחו את חייהם של 47 אנשים. חלק מהצילומים הבלתי נשכחים והמפחידים ביותר נלקחו על ידי נהג בכביש המהיר 405,
אשר יש במרכז התרבות סקירבול, במרכז לשימור המורשת היהודית בקליפורניה, ונראה כחצי מהיד של הגבעה היא הפכה להיות פחם זוהר. כמו הער של גיהנום, האש הסטרפה לאורך 422 דונם לפני שהצליחו להשתלט על השריפה. במקום השלישי, רעידת האדמה של נפאל. נפאל היא מדינת עולם שלישי, מדינה ממש על הפנים. גם היא נמצאת ליד הער אברסט, רכס הרים עצום, ובעקבות רעידת האדמה של גורקרה באפריל 2015, צילומים מסביב לנפאל הראו כי מקדשים שלהם נפלו ובתים הפכו להריסות. כמעט 9,000 איש מתו באותה טרגדיה נוראית. ולאחר כמה זמן על רכס הערים המושלגים, גם שם הערים רעדו מרעידת האדמה. ובגלל רעידת האדמה נוצרה מפולת שלג שנפלה מהר האברסט. מטיילים במחנה הבסיס הדרומי שמעו את המהומה וחשו את רעידת האדמה הגדולה מתחילה, ואחרי כמה דקות פיצוץ שלג עצום שטף אותם. השורדים ששרדו והצליחו לצאת מהשלג ראו שכל ההר הפך להיות לבן, וכל האוהלים שלהם וגם הציוד היה ברור מתחת לשלג. והכי גרוע זה ש19 אנשים מתו במחנהו באותו היום בגלל השלג. במקום השני, התפרצות הר סנט הלנס. סיפור שלנו בהר סנט הלנס בשנת 1850 הייתה הפעם האחרונה שנרשמה פעילות של הר געש מהר שלנו. אבל כ-100 שנה לאחר מכן, החל להישמע רעשים וקצת עשן יצא מהקצה. אנשים חושבים שהלבה תזרום לכיוון דרום, כי שם הוא זרם בפעם האחרונה. ולאחר שבועות, בשנת 1980, להבה כחולה בערה במכתשי הסטארט בולון, מכתש במדינת וושינגטון, בברקים שנוצרו על ידי חשמל סטטי עקב ככל הנראה ענני אפר. האדמה רעדה ועדים סיננו מהפסגה, אבל כל זה היה רק הקדמה לבוקר ה-18 במאי. ברגע אחד שלא יאמן, הער באמצע התפרצות נשבר, וכל הלבה פשוט נשלפה לכיוון השני, לכיוון כפר קטן. וזה מה שגרם להתפרצות V5, מסיבה שהרגה באופן מצער יותר מ-50 אנשים. וזה סיפור על התפרצות הר געש הכי מזעזעת בהיסטוריה האמריקאית. במקום הראשון, הצונאמי של יפן. ב-2011 הייתה רעידת אדמה שהתרחשה באוקיינוס השקט שליד יפן וגרמה לצונאמי ענקי שהפך מכוניות, בתים ואפילו ערים שלמות לחורבה אחת גדולה. צילומי צונאמי טהוקו חשפו סצנות של הרס שאין שני לו, גלים שגרמו לעיירות שלמות להיעלם, בעוד שסירות ופסולת הובלו הרחק מהחוף ליבשה. צונאמי ששטף את צפון מזרח יפן לקח וגרם למותם של 16,000 אנשים והרס אין ספור בתים. על הקרקע אנשים רצו במעלה גבעות כדי להימלט מכיוון הרחובות שהפכו לנתיבי מים שלופים. הסצנות של סוף העולם האלה זעזעו את כל העולם, תוצאה של רעידת אדמה כה עוצמתית שהעבירה את כדור הארץ על צירו. וזהו זה הכל היום. אם הגעתם עד לכאן, אנחנו נשמח מאוד שתלחצו על כפתור הלייק ותירשמו לערוץ בשביל לקבל התראות על עוד סרטונים מעניינים. ועל הדרך, אם אתם כבר כאן, תרשמו לנו למטה בתגובות מה לפי דעתכם היה האסון הכי מסוכן. תודה רבה שצפיתם, מקווים שנהנתם. עד כאן, טופ 10.